ההתייחסות זה ש... במקום לחשוב שאני עובר דברים, להתחיל להתייחס שמי שאני לעולם לא זז. כן? אפילו בהבנה, כל פעם להתייחס לזה מחדש. ואז להבין שאני מדמיין שאני עובר כל מיני דברים, כל מיני חוויות, כל מיני תובנות, ואני גם מדמיין שאני עושה עבודה, כי מי שאני לעולם לא זז, אז הוא לעולם לא עושה עבודה. מי שאני הוא לעולם לא משתנה. אוקיי. Okay. הוא שקט. ואז תמיד לגשת לנקודת המבט, מהנקודת מבט הזאת. אוקיי, זאת מדמיינת שהיא עושה עבודה, רק זה לא מי שאני. כי מי שאני לעולם לא זז. ואז ביום יום, זה שמדמיין שהוא עושה עבודה, יתחיל להתבונן, לחקור, ולהפנות את תשומת הלב על עצמי. בעצם, התודעה מפנה את תשומת הלב על עצמי, לא שאני מפנה את תשומת הלב על, על עצמי. כן, זה מחזיר אותי, ההתבוננות והשאלות שאני שואל יחזיר אותי לעצמי. רק מי שואל? את? לא. התודעה. התודעה. מי שואל את עצמה? כרגע זה עבודה עם התודעה, נכון. גם אני, כשאני חוזרת לשקט ואני מתבוננת בשקט שלו, מתחילה להיות איזושהי בהירות. אני רואה דברים שלא ראיתי קודם. תודה. מתגלה לי, פתאום אני אומרת, וואו, את זה לא ראיתי קודם. ועכשיו אני רואה את זה, כאילו אני מציגה את זה כי אין לי רצונות, אבל הנה, יש לי רצונות שלא זיהיתי את זה קודם. כן, כי זה בעצם, זה בחלום. אז התודעה חולמת את זה, היא מגלה את זה, היא מזהה את זה. זה נושר, זה נעלם. רק זה לא את. נכון. רק אני אומרת... לגשת מהנקודת מבט הזאת. כי ככל שנתייחס לכל התופעות שמופיעות כחלום, זה משחרר. בעצם הידיעה והראייה שלי שזה רק חלום, זה חלום. כבר משחרר אותך. אבל אין לך מה להתעסק עם חלום. זה כבר לבד, אם זה חלום, אין לו ממשות, אז... וזהו, נשאר עם זה, לא יודעים מה יקרה, נכון? נכון. אז ככל שנזהה את החלום כחלום, נפסיק לתת לו משמעות. נכון. נוכל להפנות את המבט, וזה שמפנה את המבט זה לא אני אפילו. זאת התודעה, היא מפנה את המבט מעצמה, כי היא מאופנתת על ידי האמונות של עצמה. אז היא מפנה את המבט מהרעיונות, ואז היא מפנה פתאום את המבט אליי. אליי לא כגוף, אליי לא כמחשבה, אליי כמודעות או נוכחות מודעת שלא משתנה. חשבתי שהיא פשוט נעלמת בעצם, היא נהיית שקטה. היא גם נהיית שקטה. היא נהיית שקטה, כי אתה רואה חלום, פתאום משהו מתנוסס, ואז... הנוכחות היא מופיעה, יש פתאום נוכחות. ומי זאת אותה נוכחות? זה משני. יופי. אז כל פעם כשניגשים להבדלה, תיגשו להבדלה שהתודעה תיגש לעצמה מנקודת המבט שזה בכלל לא אני עושה את ההבדלה. זה בכלל לא אני שעושה את החקירה, כי אני לא זז. אני לעולם לא התבלבלתי, אני לעולם לא משתנה. כבר זה, באותו רגע כשרואים את זה, הוא כבר משחרר. כן? בלי לחוות עוד שום דבר. כי זה כמו שקוף, נייר, משהו בהיר. גם... בעצם אפשר לחזור לשקט, כי זה מצליח לי לחזור לשקט. התודעה מתחילה לחזור לשקט. יש מצבים שזה מהר מאוד קורה, כי אני במקום לראות חלום וכל הסיפור, כבר אני אומרת, אני זוכרת שיש לי אפשרות להיות בתוך עצמי,
להיות ההוויה, או לצאת לחלום. ואז זה קורה, אני יותר בקלות, כי פעם זה היה דורש מאמץ להיכנס לשקט, היום לא. היום אני יכולה רק להיות בשקט, בלי לראות חלום לחלום, אני בוחרת להיות בשקט, וזה גם... זה לא מדויק. לא מדויק? להסב את תשומת הלב, יכול. כי... רק מה ההתניות פתאום מתחילות לקפוץ, ואי אפשר לעצור אותן כשהן עולות. אז להבזקים לשקט, כן. לנוח בשקט, מה שהתודעה גורם לה לצאת מהשקט, זה הווסנות, זה ההרגלים. שזה בעצם מחשבות שהן עדיין טעונות, ויש להן אנרגיה, ואז כשהן מופיעות, הן גם גונבות את תשומת הלב, וגם פעולות קורות כתוצאה מהמחשבות האלה. כי יכול להיות שאם לא היה להן אנרגיה, הן לא היו גונבות את תשומת הלב. או אם לא היה להם מספיק אנג, הם גונבות את תשומת הלב, רק זה היה נגמר שם ולא היו פעולות יותר פיזיות. ובאיזה שלב אולי, לא אולי, חלק מההתניות, גם אדם חווה שהן בכלל נעלמות. הוא לא זוכר שהיו את ההתניות. כי כשהן לא מופיעות, זה לא קיים. אוקיי. אז בהירה נקודת מבט, תשחקו, שהתודעה תשחק עם מאיזה נקודת מבט היא מתייחסת לעצמה. גם הנאורים לפעמים בכתבים הם כותבים מהמקור כאילו הוא מדבר וכותבים מנקודת המבט של התודעה. אז אפילו שהתודעה מדברת היא תדבר, להשתמש בתודעה שכאילו תתרגם מנקודת המבט של המקור. נכון. אפילו שזה עדיין התודעה מדברת. נכון, רק היא במלא אשליה. כן. אז זה לא משנה איך היא תדבר. כי הדיבור הזה ישר מביא בהירות, בייחוד כשיש חוויה כבר של עצמכם כמי שאתם, כנוכחות ממשית שלא משתנה. אז הדיבור הזה בעצם הופך לה את המבט, היא טלק מחזיר אותה להבנה שהיא רגע התבלבלה, ואז המבט שלה מתהפך פנימה.